שוקט ללוות אותך עם אוטו. וכדי שיהיה לנו כסף וכל הדברים האלה, רינת מאור שלנו, שבאה כל שבוע, תעזור לנו פעם בענייני איך לעשות יותר כסף כשאתה בפנסיה כבר, נכון? נכון. היום אנחנו נעזור, בוקר טוב, קודם כל. היום אנחנו נעזור לפנסיונרים או לאנשים שמתכננים את הפרישה שלהם, וחשוב לתכנן את זה כמה שיותר מוקדם, בסדר? אוקיי. כי בגיל 65, 67, קצת ללכת אחורה ולנסות לתקן את מה שעשינו שנים קודמות, פחות מומלץ. אבל בואו נראה מה כבר אפשר היום לעשות. תראו שאנחנו מראיינים רק נשים בשעה. בשעה הזאת, כן. רק נשים. מוחלט, ניב גלבוע התחמק, התפלח. ניב גלבוע חדר, באמת. אוקיי. אז יש כמה דרכים להשלים הכנסה לפנסיונרים. מי שיש לו קרן פנסיה או ביטוח מנהלי ואין לו שם מספיק כסף. אנחנו נחלק את זה. יש לנו אפשרות מנדלן, יש לנו אפשרות גם בורסה, ויש עוד תוכנית מיוחדת בחברות ביטוח שמיועדת עבור בני הגיל השלישי. אז בנדלן יש לנו אפשרות לרכוש איזושהי דירה קטנה להשקעה, דיברנו על זה הרבה פעמים, מחירי הדירות ממשיכים לעלות, ואז בעצם מי שקונה איזושהי דירה קטנה, אני מתכוונת 500,000, 600,000 שקלים, יכול לקבל שכר דירה קבוע, ועדיין הסכום שהוא השקיע בדירה, הקרן, לא יורדת. רק צריך לנהל את זה ולעבוד בזה ולדאוג לזה. לא צריך לעבוד בזה ולדאוג לזה, זה לא מצריך כל כך הרבה לוגיסטיקה ותפעול, זה שאתה צריך פעם ולשלוח. דיירים, דיירים משתנים. זה, כולם צריכים לגור איפשהו, תמיד יש ביקוש לדירות. אז אחד זה דירה להשקעה. בסדר, שכולם יודעים את זה. אפשרות שנייה זה בבורסה. ואז יש לנו גם מניות שמחלקות דיבידנד. יש מניות, אפשר לשאול בבנק, שיש להם מדיניות חלוקת דיבידנד. אחת לשנה הן נותנות דיבידנד, שזה מהרווחים שלהם. יש לנו אפשרות גם לקנות אגרות חוב שנותנות ריביות כל שנה. אבל זה כאמור לפעמים אחת לשנה, זה לא משהו שממש משלים. זה דבר שצריך קצת להבין בו, נכון. אפשרות שלישית שדיברנו עליה היא קרן ריט, שמשקיעה בנדלן מסחרי, שמשקיעים דרך הבורסה, שנותנת כל שלושה חודשים דיבידנד. והאפשרות לדעתי שהיא הכי טובה בשנים האחרונות, זו בעצם השלמת הכנסה בחברות ביטוח. כלומר? מה זה בעצם? אני אסביר את זה דרך הסיפור. אולי, את יודעת מה? את זה אחרי הפרסומות? זה אחרי הפרסומות, כי זה נשמע לי הכי מסובך. לעבוד בחברות ביטוח, זאת אומרת, כעבודה משלימה. לא לעבוד. להשקיע. להשקיע. להשקיע ולקבל מהם הכנסה קבועה. מעניין. פרסומות, ביי. פרסומות וחוזר. תודה שנשארתם. אנחנו באמת השיחה מחכימה עם רינת מאור, שכל שבוע עוזרת לנו להרוויח קצת יותר כסף. הפעם גיל הפנסיה, כל מיני אופציות, דיברנו על דירה להשקעה, דיברנו על בורסה, דיבידנדים, ועכשיו? עכשיו אני רוצה לדבר על תוכנית מיוחדת שיש כמעט בכל חברות הביטוח, והיא מיועדת עבור בני הגיל השלישי. היא נקראת הכנסה חודשית. עכשיו אני אספר את זה דרך דוגמה. הגיע אולי זוג אנשים בני 80 פלוס, לפני 7 שנים בערך, והם אמרו לי כזה דבר. מכרנו דירה, נשאר לנו רק 700,000 שקלים מהדירה. עכשיו היא אמרה, אם אני אשים את זה בבנק בפקם, אני צריכה הכנסה חודשית, אני אוכל את הכסף. אני לא יודעת להשקיע לבד בבורסה, לקנות ולמכור. מה אני עושה עם הכסף? אני צריכה השלמה של 4,500 שקל כל חודש. ואז המוצר הזה ממש התאים לה כמו כפפה ליד. למה? כי לקחנו את כל ה-700,000 שקלים, העברנו לחברת ביטוח, הכסף נזיל בכל יום. אני לא מכניסה אותו לקרן פנסיה או לביטוח okay, מנהלים שהוא סגור. נזיל ו... נזיל זה אומר שהיא מעבירה יום, היא יכולה עוד יומיים למשוך את הכל או חלק ממנו. ואז בתאריך קבוע כמו מזכורת, 25 לחודש נגיד, היא מקבלת את אותו סכום שהיא רוצה, את אותם 4,500, מה שהיא קובעת לעצמה. יורד לה מהכסף שלה. אז יורד. רגע, אני מסבירה, לא סיימנו. כי אני גם רוצה, אני לא בגיל השלישי, אבל אני בגיל 2.5, נו. בעצם בתאריך קבוע נכנס לאותם 4,500 שקלים, היא יכולה לשנות את הסכום הזה כל חודש, היא יכולה 3,000, היא יכולה 10,000. רגע, הכספים עצמם מושקעים באיזה מסלול השקעה. השקעה שהיא בוחרת. יש עד 20% מניות, עד 40% מניות, okay. ללא מניות. היא יכולה לפצל את זה אפילו, 50% לשים פה, 50% לשים שם. וכמו שאמרתי, הכספים עצמם מושקעים בבורסה. אבל ואתם... אז מה ההבדל מבית השקעות? הבדל, אני אסביר. Okay. כי זה מוצר שצריך להבין אותו, זו תוכנית. היא נזילה כל יום וזו תוכנית. עכשיו, ההכנסה החודשית הזאת נכנסת לה כל חודש קבוע. מה היופי בזה? מעבר זה שהיא יכולה לשנות את הסכום ושזה נזיל. היא צריכה 20,000 שקל לנסוע לחול, לבר מצווה, לילד, לנכד, מה שהיא צריכה. היופי בזה זה שיש לזה כמה הטבות. אחד, אין שם עמלות קנייה מכירה כמו שיש לי בבנקים, בתיק השקעות, בניהול תיקים. יש שם אך ורק דמי ניהול, ויש שקיפות, אני יודעת כמה אני משלמת דמי ניהול. זה אחד. שתיים, יש הטבות מס, שאין לי בניהול תיק ואין לי בייעוץ השקעות. מה הטבות המס? בעצם זה מוצר שלם. בגיל 80, איזה הטבות מס אתה צריך? רגע, אתה יכול לעשות את זה, אבל בכל גיל. זה מיועד עבור בני הגיל השלישי. וזה אני מתעניין. רק למי שצריך השלמת הכנסה. מה הטבות מס אומרות? שאם לדוגמה הייתם במסלול אחד שהוא עד 20% מניות, הרווחתם
הרווחתם 5,000 שקלים, לדוגמה, בשנה או לא יודעת, הרווחתם 5,000 שקלים, אתם רוצים לעבור להפיק שהוא סולידי יותר, כי פתאום יש ירידות בבורסה. אתם לא משלמים על זה מס רווחי הון, כי מעבר בין מסלולים לא נקרא אירוע מס. ולסיום? רגע, יש עוד המון יתרונות, בסדר? אין כנסות, אין עמלות במעבר בין מסלולים. יותר מזה, אני גם יכולה מראש לחשב להם לכמה שנים הכסף יספיק. במקרה שלהם זה יצא 28 שנה. עלולים להפסיד אבל כסף גם שם? אם אתה משקיע בבורסה, אבל במקרה שלהם 5 שנים ראשונות הם הרוויחו כל שנה 10%. זה אומר ש70,000 שקלים הם רק חיו מהריביות. תשמעי, חייבים לעשות את זה דרך יועץ או שאפשר דרך חברות ביטוח? בדרך כלל עושים את זה דרך סוכן ביטוח. כדאי לדעת פשוט. נבדוק את זה, איך קוראים לזה? קוראים לזה הכנסה חודשית, זה נמצא כמעט בכל חברות הביטוח, אבל צריך לדעת לא לחתום על ביטוחים נלווים, כל מיני דברים שמכניסים. ואם כבר, אז תדע שביום שישי... אם כבר נגמרנו הזמן. רגע, היא עושה כנס גדול ביום שישי, איפה? נכון, בתל אביב, בבית ציוני אמריקה. הוא נקרא להפוך כסף קטן לכסף גדול, כי רוב האנשים לא נולדו מיליונרים, והם צריכים להתחיל מאיפה שם. 9 בבוקר בית ציוני אמריקה, רינת מעוז, תודה. שלום, אדם.